ריחוק בזוגיות נוצר כתוצאה משינויים באישיות שכל בן אדם עובר עם עצמו, שיש פתאום איזשהו דיסטנס. בדרך כלל זה מתחיל מהאישה, זאת אומרת, האישה עוברת איזשהו שינוי עם עצמה, רגשי, לרוב זה קורה אחרי שהילדים טיפה יותר גדלו, ואז יש לה עצמאות מסוימת, ואז נוצר ריחוק. השינוי לא מוחצן החוצה, מכיוון שאנחנו מאוד חוששים להביע את מי שאנחנו בתוך הראש שלנו, ואז נוצרת תופעה של חוסר אותנטיות. כשאנחנו לא אותנטיים, יש לנו אנרגיה שהיא תחוסה בתוך הגוף, והצד השני בעצם קולט, כי אנחנו יצורים שקולטים באמצעות שדה אלקטרומגנטי את מה שהשני או שנייה מרגישים, וזה קורה באופן לא מודע. ברגע שיש ריחוק, יש ניסיון לחסום את האותנטיות, כי אנחנו מאוד חוששים ממה שהצד השני יאמר לנו, אם באמת אנחנו נשמיע את מה שקורה לנו בתוך הראש, תוך כדי השיחה. מצב שאומר שאין כימיה, השדה האלקטרומגנטי שלי, הרגשי שלי, שדופק בשדה של בן הזוג שלי, לא מגיע לכתי איחוד תדר וסאונד. אין תדר דופק ותדר, ואז מרגישים ריחוק, כאילו הבן אדם הזה הוא לא שייך לך, אין לך איתו כימיה, אין לך איתו אינטראקציה, ואז לאט לאט בני הזוג מתחילים לפתח חיים משל עצמם, חוגי חברה שונים, חברים אחרים. עד שקורה משהו, אז המשהו הזה שובר את הדיסטנס הזה. כשאתם מתרחקים, אתם צריכים לשאול את עצמכם, ממה אתם מפחדים כל כך להתמודד בסיטואציה הזוגית שלכם, שהתוצאה הסופית שלה, במידה ותהיה קרבה, יהיה כל כך נוראית. מה כבר יגלו עליכם?